אהלן חברים, מה שלומכם? שלום לכולם, כאן אייל מלמד מצוות נדלן אין מיאמי, ריל אסטייט בדרום פלורידה, והיום אני נמצא בדייבי. היום אנחנו ביום של סגירה של נכס הכולל 5 יחידות דיור, 5 פלקס. מכיוון שהלקוחה שלי נמצאת בישראל, אז אני פה נמצא בווקטרו בעצם. הווקטרו זה היום הסגירה, הולכים לראות שהנכס נשאר באמת במצב, אותו מצב כמו שראינו אותו כשבאנו, הגשנו את ההצעה ורצינו לראות אותו. מאז כבר עברו 3 שבועות בערך, אז אנחנו בעצם באים לראות שהכל בסדר והנכס נמצא באותו מצב. אז בואו נלך לראות. רונלדו הוא בעצם מטעם המוכרים, הוא המנג'מנט קומפני, והוא הולך לפתוח לנו את כל הדלתות ולהראות לנו שכל הדירות פה במצב טוב. היי רונלדו, איך אתה? I'm pretty good. אוקיי, אז let's see all the units again. אוקיי, so let's start with unit number 1. No This is unit number 1. Just want to make sure that everything is nice and clean. דירה במצב טוב. Yeah, okay. So this is not working. Yeah, it's no big deal. Okay. And then the fridge. The fridge looks good. Did they mention what the problem is? I said it was leaking. Okay. We'll check that. Yeah. Ronaldo, we got all the property management. Are you opening the door? Okay. All good. Another one. Yesterday I was actually. Okay, we don't want to bother. Property management. We're coming in a second. Hello. This one is not working. Yeah, that's it is working. Sometimes not working. Okay. Thank you. Thank you for the information. Okay. כמו שאפשר לראות, עשינו walk through, כל הדירות הם בסך הכל במצב טוב. יש פה עניין קטן של המקרר, דיברנו עליו, אבל חוץ מזה אפשר לראות שהכל בסדר ולא היו שום נזקים מאז הפעם האחרונה שהיינו פה. סך הכל המקום במצב טוב, נקי, מסודר, מטופל. זה הכל, יאללה, תודה רבה ואנחנו נשתמע.